זה היה הדבר הנכון לעשות. אני בטוח. הדבר הכי מוזר זה שבאיזשהו מקום אני מרגיש הקלה. זה אומר שאולי עברת הלאה. אני שמחה בשבילך. איך אני יודע לך? לי. לא, לא, אני לא עשיתי כלום, אני רק מתעלקת לך על הזירה. את עשית המון, מאיה. ואני שם לב. למה? אלייך. אני שם לב. טוב, אל תביך אותי עכשיו. כל הדיבורים האלה של עמית על טיסות ועל חו"ל גרמו לי להבין שאולי אני צריך לחזור לשם. להתחנן, לרדת על ארבע, ואולי הם יסכימו לקבל אותי בחזרה. כי תכלס אין לי מה לחפש כאן. אם אין לך, אז אין לך, אם ככה אתה מרגיש. את לא שמה לב שאני מחפש בכוח סיבה להישאר? כמו מה? כמו מישהי שמאוד רוצה שאני אהיה כאן. אל תיסע.